שלום לכולם, אנחנו פה בסרטון חדש, וכמו שאתם רואים אני חוזר לעשות את אולטרה ניוז E3 אדישן. בעצם פה אני הולך לסקר לכם את כל האירועים שכל החברות עושות ב-E3. בעצם כל יום אני אעלה סרטון חדש, היום זה על EA, מחר זה יהיה על בפסדה, וככה נמשיך. אז בעצם אני הולך לסקר לכם את כל הדברים החשובים שכל חברה הציגה בסרטונים כאלה שיעלו מדי יום. אז כן, בואו נתחיל. לאחר שמועות וטיזרים שונים מ-EA, יוכרז לטייטנפול 2 מצב סינגל פלייר בנוסף למצב המולטיפלייר הקיים. ההכרזה הזו לווה בשני טריילרים לכל מצב משחק, בנוסף להודעה שטייטנפול 2 מגיע גם לשחקני הפלייסטיישן 4. ממה שראינו עד עכשיו בטריילרים, טייטנפול 2 נראה דומה מאוד לקודמו, אך הוא מוסיף אלמנטים חדשים כמו וב אחיזה וסוגי טיטנים שונים. נראה כי טייטנפול 2 מנסה לגבור את הטעויות של משחקו הקודם במשחק חדש שאמור להחיות את הסדרה ולתת למעריצים את מה שהם תמיד רצו אך לא יכלו לקבל. טייטנפול 2 מגיע אלינו ב-28 לאוקטובר 2016 למחשב האישי פלייסטיישן 4 ואקסבוקס 1. Our survival as a species has always depended on our drive to seek out the undiscovered. שנה לאחר שמאס אפקט אנדרומדה הוכרז ב-E3 2015, אנחנו מקבלים סרטון חדש מהמשחק שמראה את העולם הגדול שבו המשחק התרחש ואת הסביבות השונות שאותם תוכלו לחקור כחלק מההרפתקה שלכם. ביואר, מפתחת המשחק, מסרה שמאס אפקט אנדרומדה התרחש בנקודת זמן הרבה יותר מאוחרת מנקודת הזמן שבה הטרילוגיה המקורית התרחשה. המנהל של ביואר, אהרון פלין, דיבר בקצרה על המשחק באירוע. אותו הוא תיאר כהרפתקה חדשה לגמרי שמופרדת מהטרילוגיה המקורית. המטרה של השחקנים לבנות בית חדש עבור האנושות. כרגע אין תאריך יציאה מדויק למשחק, אך ידוע שהוא יצא ב-2017. Worlds where adventure, danger, and the unknown are waiting to be discovered. We've heard a lot about the talent of this young man, Alex Hunter. He had a wide choice of clubs to sign for. Today his journey begins as he makes his Premier League debut. השנה, פיפה 2017 הביאה משהו חדש לשולחן. הם הציגו לנו את מצב הסיפור של המשחק שנקרא המסע. בסיפור המשחק אנו נעקוב אחר הקריירה של אלכסנדר, מתחילה דרכו עד לגעתו לליגת הגבוהות. המסע הוא התשובה של סדרת פיפה לאלמנטים של הסיפור שנמצא בסדרת NBA 2K. פיפה 2017 יצא ב-29 לספטמבר 2016 לפלייסטיישן 4, אקסבוקס 1 ולמחשב האישי. This young man has everything. We're gonna make history. Incredible Hunter! לאחר ההצלחה של Unravel, EA ראו את הפוטנציאל של משחקי אינדי והם פתחו תוכנית חדשה לקידום משחקי אינדי. בתוכנית זו, EA תממן חברות אינדי קטנות ותיתן להם להפיץ את משחקיהן דרך EA. בזמן ההכרזה על תוכנית זו עלה לבמה קלאוס ליגנלד מסטודיו שוודי שנקרא זוינג, ובהתרגשות רבה הציג את המשחק של צוות בין 20 האנשים של המפתח, פי. המשחק לא יעזור לשחקן להתקדם והוא יהיה בנוי על הבנת השפה הייחודית של היער במשחק ועל ניסוי ותהייה. אין כרגע תאריך יציאה לפי, אך ידוע שהוא ישתחרר לפלייסטיישן 4, אקסבוקס 1 או למחשב האישי. לקראת סוף הפרזנטציה של EA עלתה ג'ייד רמונד, מנהלת מוטיב סטודיו, שהציגה מספר קודרי סטאר ווס שונים שמפותחים על ידי חברות שונות כגון ויסורל גיימס, דייס וגם ריספון אנטרטיימנט בנוסף לאחרים. באטלפרונט 2 כבר אושר במאי האחרון וצפוי לצאת ב-2017. המשחק מפותח בשיתוף עם דייס ומוטיב, והמשחק יכלול מקומות ודמות מהסדרה הראשית וסדרת האנתולוגיה שכוללת את הסרט החדש שיצא בדצמבר, רוג וואן. אחד הדברים היותר מעניינים שראינו בטריילר למשחקי סטאר ווס הרבים שעומדים לצאת הוא השימוש במכשיר ה-VR של הפלייסטיישן 4. כפי שנודע לנו, קריטריון מפתח משחק VR בלעדי לקונסולת הפלייסטיישן 4 שזמנים בשלב מאוחר יותר בשנה. קריטריון
כמו רובכם, גם אני חיכיתי במשך שעות כדי לצפות בחשיפה למשחקיות הראשונה של Battlefield 1. בסוף הפרזנטציה שלי מרוב במשך יותר מ-3 סיבובים ב-Battlefield 1 שכללו 64 שחקנים. בחשיפה יכולנו לראות מספר יוטיוברים מוכרים כמו Nips Gaming, שיותר מוכרים בתור היוצרים של Battlefield Friends. יכולנו גם לראות את X-Factor ומתאימי או Level Cup, Jack Frazz, Study ו-Doom 49. כמו כן, השתתפו במשחק עוד אנשי תעשייה מוכרים, הכוללים ביניהם את Snoop Dogg, Zac Efron, Terry Crews ועוד הרבה. בשלושת הסיבובים שיכולנו לראות את המשחק, ראינו מטוסי קרב, טנקים שונים, נשקים שונים מתקופת מלחמת העולם הראשונה וגם זפלין ענק שתוכלו לצנוח ממנו ולהשתמש בתת המקלע שנמצא עליו כדי לפגוע במטוסי היריב. Battlefield 1 יצא ב-21 לאוקטובר 2016 לפלייסטיישן 4, Xbox One ולמחשב האישי.